פלפט קלינגר. ארמלי מחכה לכדור בצד שמאל. קלינגר משתהה, מעביר עכשיו את הכדור לארמלי. ארמלי יכול לקחת את הבעיטה לשער, אבל הוא כבר נסגר, והנה הבעיטה של ארמלי! שער! לא משחק מלהיב, מי יודע מה של מכבי חיפה, אבל השער הזה הגיע לה. ויש בשער הזה כדי לפרוק הרבה מאוד מתחים ביציעים העצבניים של קריית אליעזר. ארמלי חיכה למסירה של קלינגר, המסירה הוציאה קצת את ארמלי מחוץ לרחבה, אבל היה לו זמן כדי למדוד את המרחק, לכוון ולבעוט את הכדור לפינה ולרשום את השער העשירי שלו, שער חשוב מאוד למכבי חיפה. אבל בלבול ערני כדי להרחיב. עכשיו ראובן עטר יכול לשלוח את מזרחי. כדור טוב. מזרחי, ארמלי מוצא מקום שם ברחבה, זו יכולה להיות הזדמנות לשער. גם זי ארמלי משתתף בחגיגה. הנה הפריצה של מזרחי, שולח כדור יוצא מן הכלל לארמלי, וארמלי מוצא את הדרך לרשת. השער ה-11 שלו העונה. ציוני עכשיו, דקה וחצי נותרו, הכדור לעופר מזרחי, וארמלי כבר עורב בצד שמאל. ומזרחי טוב, נותן לארמלי את הכדור, לבעיטה, לשער! ו2-0. זי ארמלי עושה זאת שוב. שער מספר 12 לזי ארמלי. עופר מזרחי שבדרך כלל אוהב לחבר עד הסוף נותן לו כדור ולדד רק מלטף אותו. הבעיטה הייתה קצרנית בסופו של דבר. מכבי חיפה 2, מכבי נתניה 0. בכך כאשר נותרה עוד דקה אחת לסיום המשחק, מכבי חיפה מבססת ניצחון. עופר מזרחי 2-3, מזרחי חותך טוב מאוד שמאלה, יכול לבעוט לשער ברגל שמאל כאן, מעדיף למסור את הכדור. איזו מסירה יפה, איזה שער טוב. ועכשיו ממן יפתח התקפה לחיפה, אל ארמלי. משאיר את הכדור טוב לרוזנטל, ומסירה בחזרה מצוין. זה צריך להיות שער. כן, זי ארמלי. חיפה יוצאת להתקפה, זהו ראובן עטר. שלח כדור למזרחי, הוא חוזר אליו ויש לו הזדמנות לעשות מזה שער. מכין את הכדור, וכן! זי ארמלי. 1-0 למכבי חיפה, לאחר 18 דקות במחצית השנייה. קהל הרבבות שבא לרמת גן זוכה לראות שער שני בערב היפה הזה, והשער הוא של זי ארמלי. הוא רץ עכשיו לעופר מזרחי שבנה לו את השער הזה לתפארת. מבט מיוחד מגיע עכשיו גם לעופר מזרחי, זה נכון. הבחור הזה פרץ מצוין באגף השמאלי, הצליח להתגבר על השומר שלו, רואה את ארמלי, בא מרחוק, נותן לו כדור על סרגל, וארמלי יורה, פוגע, כובש, ו1-0. שולח היטב את לנדאו. לנדאו מול קוורטר, קוורטר מספר 5. הגבהה, וארמלי מעל גורה, נוגח טוב פנימה, שוויון 1. זי ארמלי גבוה מגורה והוא ניצל זאת היטב כדי להכניע את השוער דקונינג. לנדאו ניסה להגביח, נחסם על ידי קוורטר, החליף כיוון, דקונינג לא יצא וארמלי גבר על גורה. שוויון 1. גבי לסרי. מסירה כפולה עם לנדאו. לסרי. ארמלי 2-1. שער דומה לשער הקודם, הפעם מהגבהה של גבי לסרי. הוא נאבק עם גורה, גורה טוען, הכדור בחוץ ולנדאו מנסה זאת לפרוץ קדימה. שוב ארמלי 3-1. שער נגיחה שלישי לזי ארמלי, והפעם מהגבהה משמאל. מיקום טוב וכושר נגיחה מצוין לזי ארמלי. הכדור לא עבר את הקו, לנדאו וארמלי נוגח פנימה,
3 שערים. زاهي داخل في المرة الرابعة، داخل صف جزاء وبيلعب وبيجيب الخامس زاهي أرملي بدخل لحاله وبيلعبها سائل حلوة في داخل الشباك. وانتهى هذا اللقاء بفوز مكابي حيفا بهدفين مقابل لا شيء لهפועל אורשלים. קרן קצרה שם בין ארמלי לבין ממן. ששון, עכשיו הזדמנות לארמלי. 1-0 למכבי חיפה. ואפשר לנחש שיש כאן יותר אוהדים של מכבי מאשר אוהדים של הפועל. בעקבות הקרן, הכדור לא נעדף היטב על ידי ההגנה, הגיע לזאהי ארמלי, הוא הסתכל, בעיטה חזקה ברגל שמאל והכדור ננעץ ברשת. עכשיו רוזנטל עם הכדור. רוזנטל. עכשיו הזדמנות לארמלי. זאהי ארמלי כובש את שערו השני. מכבי חיפה 3, הפועל חיפה 0. מתחילה בהחמצה של רוני רוזנטל. נכון, הצלה מולו, אבל כשהכדור מגיע לזאהי ארמלי הוא פשוט הדור עכשיו אצל רוני רוזנטל, מוצא את ארמלי. השחקן הזה ממש גדול היום. 4-0 למכבי חיפה, 3 לזאהי ארמלי. פשוט אי אפשר לעצור את השחקן הזה, גם לא ניסים ששון שהוכיח יכולת מרובה בין הקורות. בזירת רוחב מצוינת של רוזנטל, ארמלי מניף את הרגל שלו. אבו קראט, ריילובסקי. עכשיו הזדמנות לארמלי. זאהי ארמלי עושה זאת. דקה 80. דקה 65 על השעון. זאהי ארמלי משווה ל1-1. הנה ריילובסקי מוסר, הכדור חולף לו בין שני מגנים, טעות שם של שימונוב, הזדמנות לארמלי והוא לא מחטיא מול גינצבורג. 1-1. כולם עייפים אבל המשחק חייב להימשך. שימונוב שם חסם, עכשיו הכדור אצל אהרוני. הזדמנות עכשיו לארמלי. זאהי ארמלי. דקה 11 של ההערכה. זאהי ארמלי כובש שער מדהים כמו בימים הגדולים שלו. הכדור הגיע אליו עכשיו מן האוויר. תראו את הבעיטה הזאת, תראו מה גינזבורג עושה. כמעט הגיע, הכדור בסוף נעצר לו ברשת. وملعوب ناحية اليمين مرة ثانية، هجمة لفريق مكابي حيفا وزاهي أرملي داخل ولازم يشوط وداخل وبحط جول. الجول الأول اللي بيجيبه زاهي أرملي بعد مرور 30 دقيقة من بداية الشوط الأول، بعد طابة حلوة أرضية ملعوبة وبيجيب الجول الأول لمكابي حيفا، والجول الأول لزاهي أرملي في هذا الموسم. 1-0.